משפחות יקרות, שלום לכולם, אני אור המפקד התחנה. בשם כל השוטרים והשוטרות אני רוצה להגיד לכם תודה רבה על התמיכה מהבית, בלעדיכם זה לא היה אפשרי. ילדים חמודים, ילדים וילדות, אנחנו הכנו לכם הפתעה קטנה, מקווים שתהנו. ארץ של שמש על הים התיכון, הגלים פה לא שקטים, זה אומר המון. מהחול של הנגב ועד החרמון, בית חם ובו כולם אומרים שלום. מול כל מכשול וכל חידה, עוד תקוותנו לא עבדה. מה יוליד יום זאת לא נדע. איך אני מתרגש! סרטון מיוחד בהקדשה לגיבורים שלנו, ואני אסביר מי הגיבורים שלנו. זה ההורים שלכם, ילדי השוטרים ששומרים עלינו ביום ובלילה, ואנחנו בטוחים רק בזכותם. רצינו להגיד לכם, לילדים הפעם, שאנחנו חולים עליכם בסבתא רחל, בדודה סימה, מאחלים לכם את כל הטוב שבעולם. זה עוד מעט יעבור כל מה שקורה בעזרת השם, והכל יהיה בסדר, ותבואו כולכם לסבתא רחל לאכול סביחיתים, ליאל, לורן, דניאל, יאללה בסדר, יאללה סבבה, חולים עליכם. קפה במרפסת. חברים וחברות יקרים, אלו זמנים לא פשוטים, והאבות או האימהות שלכם שמשרתים בכוחות הביטחון במשטרה עושים עבודת קודש. אתם צריכים להיות גאים בהם, כמו שכל מדינת ישראל גאה בהם. ואומנם, יוצא שאתם לא רואים אותם הרבה בבית, לפעמים זה נחמד, אבל לפעמים זה גם קשה, אז בהחלט שולחים לכם, המשפחות שתומכות בהן, חיזוק מאוד מאוד גדול, הרבה נשיקות, שיהיה לכולנו בהצלחה ושנעבור. מה יוליד יום זאת לא נדע, ועל הכל נאמר תודה. כמו שהיה, ככה יהיה, עברנו הכל, נעבור גם את זה, לא ייפלו פנינו, זה קטן עלינו. כמו שהיה, ככה יהיה, עברנו הכל, נעבור גם את זה, לא ייפלו פנינו, זה קטן עלינו. שלום לכל ילדי השוטרים הגיבורים ששומרים על כולנו וגם עליי. כמובן המבולבל רוצה להגיד לכולכם תודה רבה לכם ילדים, וגם להורים שלכם כמובן. אתם הגיבורים של עם ישראל, אתם גיבור על עם כוחות מיוחדים ובלי שום פחדים. אז כאן אני רוצה להגיד לכם תודה רבה, שולח לכם חיבוק, נשיקה ועגבניה. אני מען עגבניה, ולא לשכוח לשמוח. עם ישראל חי, אוהב אתכם, תודה רבה, נשיקה, מה? נהרדה. לכל הילדות ולכל הילדים של שוטרי משטרת כפר סבא, שלכם תיקים, כאן רויבוי. קודם כל רציתי להגיד לכם, כל הכבוד, אמרתי שאתם מקשיבים להנחיות ואתם תותחים אמיתיים. רציתי להגיד עוד יותר, כל הכבוד להורים שלכם, אני מצדיע להם. כל הכבוד על זה שהם עוזרים לנו, לתושבי מדינת ישראל, שהם שומרים על המדינה, שהם שומרים על האזרחים. אני בטוח שאתם גאים בהורים שלכם, וגם אני גאה בהם מאוד. אז כשאבא או אמא במשטרה, כל המשפחה במשטרה, זה עושה גם אתכם לגיבורים מאוד. אז אני מצדיע גם לכם, אוהב אתכם, ושיהיה לעם ישראל בשורות טובות. שלום לכם ילדי שוטרי תחנת כפר סבא, משטרת כפר סבא, המדהימים.
שתומכים גם מהבית ובכל מקום בהורים. אז יחד איתנו, נירו, פרויקט של רביבו, מאחלים לכם באמת שפע של אהבה, שפע של בריאות ונחת, ולהורים המקסימים בהצלחה, לכל כוחות הביטחון ולמשטרת ישראל. יחד ננצח, עם ישראל חי, עם ישראל חזק, וכל הכבוד על התמיכה ועל המאמץ המשותף. אוהבים מאוד, הפרויקט של רביבו, בהמון אהבה, בשורות טובות. זה לא כל כך פשוט להיות כאן ילד, לשמוע חדשות בכל חצי שעה, לדעת שהיכן שהוא עוד אמא מתפללת טקטוק שם. לכל ילדי תחנת כפר סבא, לכל השוטרים המדהימים, לכל כוחות הביטחון, גם אני פה תקוע בבית, כשאשתי בתוך המשטרה, בתוך התחנה, עובדת ימים כלילות. אני רק רוצה להגיד לכם שאני מחזק אתכם, אני מחבק אתכם מרחוק, אני באמת מוסר לכם את כל אהבתי. תדעו שאתם האלופים האמיתיים של ישראל, תמשיכו להיות כאלה, תמשיכו לעשות מה שאתם עושים וחבקו את ההורים שלכם. הם באמת באמת גיבורים אמיתיים של המדינה שלנו. אז תעשו פעילות בבית, תעשו קצת אימוני ספורט, תזיזו את הגוף, זה טוב לגוף, זה טוב לנשמה, זה טוב להכל, ותעשו את זה גם להורים שלכם שהם חוזרים, תנו להם חיבוק גדול. היידה. אנחנו שלנו כאב ושמחה. זה לא כל כך פשוט להיות כאן. מה קורה לכל ילדי השוטרים של כפר סבא? כאן קים בן שמעון, ורציתי להגיד לכם תודה ענקית לכם ולהורים שלכם, שיש לכם הורים כאלה ששומרים עלינו כל יום ויום, במיוחד בתקופה שאנחנו עוברים עכשיו, ואין עליכם בעולם ואתם הילדים שלהם, אתם פשוט הכי תותחים בעולם. אז רציתי להגיד לכם ולהורים שלכם תודה ענקית, ושאני אוהבת אתכם הכי הרבה בעולם, ותשמרו על עצמכם, זה הכי הכי חשוב. אוהבת אתכם מלא, מוסרת לכם מלא נשיקות וחיבוקים ממני. רחים ודמעות, בתים לבנים. בית לילה, תחנת כפר סבא, עם תל אביב, עם ישראל חי. שלנו כאב ושמחה. מה קורה כל הילדים של שוטרי כפר סבא? רציתי לכם שאני אוהב אתכם המון, מוסר לכם נשיקות וחיבוקים. יש לכם הורים גיבורים והם שומרים על כולנו. אוהב אתכם המון, מוסר לכם נשיקות וחיבוקים. למרות הכל, גם לחייך, גם לחלום וגם לבנות. שלום לכל הילדות ולכל הילדים של השוטרים של תחנת כפר סבא, כאן בני ברבי. אני שולח לכם הרבה הרבה אהבה, הרבה שמחות. אני רוצה להגיד לכם שאתם גיבורים אמיתיים ושאתם נשמעים להנחיות. אנחנו תכף נעבור את זה ביחד, רק ביחד, עם הרבה אהבה והרבה שמחה, והכל הכל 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 בסדר, כבר בסדר. ואני רוצה להצדיע להורים שלכם, הגיבורים האמיתיים של העם הזה. עם ישראל חי. אנחנו תכף נרקוד ונשיר ביחד ונשמח ביחד. אני שולח לכם הרבה אהבה, נשיקות. סירות על המים, פרחים ודמעות, בתים לבנים, שנים של ברכה. שלום לכל ילדי שוטרי ושוטרות כפר סבא היקרים. תדעו לכם שההורים שלכם גיבורים ושומרים עלינו 24/7 כל היום, כל השבוע, בשבתות, בחגים, ועוזבים את הבית בשביל לשמור על עם ישראל. אני אוהב אתכם, שמרו על עצמכם, ים של כוח.